עצמי, שקעתי בחזרה פנימה. ניסיתי בפעם שנייה בכוחות, לא הצלח, שקעתי פנימה, ואז למעשה, כמו באותה תביעה, שלא נכנסתי לתיאור שלה מקודם, שקעתי והסכמתי עם זה שאני לא יכול לצאת מהצריח. והאש בערה. האש בערה כמובן כל הזמן. לא היה לי הכוח להתרומם. ניסיתי, אני זוכר, ואז שמתי את עיניי, אני זוכר, בדיוק כמו בתביעה, הכל חלף לי, מין מסך כזה, חלף לי מול העיניים, ועל המסך הזה הופיעו כל הדמויות שהן היו חלק מהחיים שלי. הכל במהירות חלף, כאילו אתה נפרד מכולם, והסכמתי עם זה שאני שוקע פנימה, הרגשתי כל כך בודד, אף אחד למעשה לא יכול לעזור לי. וכשהבנתי מה קורה איתי, עשיתי את הניסיון האחרון והצלחתי לטפס החוצה, זרקתי את עצמי מהצריח, התחלתי, ואז אני זוכר שצעקתי. זה כבר לא היה בקשר. זה לא היה בקשר, כן, לא שמעו. אני זוכר שצעקתי שאני נשרף, יצאתי החוצה והסתכלתי, כל הטנקים מסביבי עמדו וחיפשו עמדות, והרגשתי שאני בודד, אם אין אני לי, מי לי. הגעתי בלילה אל הריש ואמרתי לכולם, קהלני נדלק. לא ידעתי מה קרה לו, ולמעשה רק יום לאחר מכן קיבלנו דיווח, שכבר היינו קרוב לג'בל ליבני, שהוא נמצא בבית חולים בבאר שבע. טליה, איכן את מקבלת את האידיאל על ליבצו, ואת בהיריון עם הבן הראשון? אני הייתי בירושלים אצל ההורים שלי, והודיעו לי, אמרו שהוא פצוע קל, ואמרו לי את זה רק שבוע אחרי שהוא נפטר, רק אחר כך, בדיעבד ידעתי את זה. ליבי ניבא לי רעות, כי כל הדרך עד לבית חולים באר שבע אני בכיתי. אף על פי שאמרו, לא, הוא נפצע קל ביד, שום דבר. כמובן שלא רצו להדאיג אותי, כי הייתי בכל אופן בחודש שביעי. זהו, הגעתי לבית חולים וחשכו עיניי. הוא היה כולו פצע אחד גדול. הוא גם, כשראיתי אותו, הוא גם היה שרוף בפנים, היום לא רואים את זה, אבל הוא היה גם שרוף בפנים, וכל הגוף פשוט היה מפחיד, זה היה מפחיד לראות את זה. אני הייתי בשוק כשראיתי אותו. אני לא רוצה לדבר על תחושות של אישה ברגע הזה, מה עובר עליו, אבל בכל אופן, אני לא יכול לא לשאול. זה, אתה בשוק, פשוט הייתי בשוק וראיתי את כל ה... זאת אומרת, ראיתי אדם שהכרתי אותו, אחרי זה הוא חזר לעצמו, ואתה יודע, כולם יודעים כמה הוא יפה. בשבילי זה היה נורא. היום כלאחר מעשה שהמבחן הקשה ביותר שעברתי בחיים שלי, התקופה הקשה ביותר זה הייתה תקופת הפציעה. אני חושב שזה לאורך תקופה של קרוב לשנה, אני עברתי את שיבת מדורי גיהנום, כפי שאני מגדיר את זה. הקביעה לכשעצמה היא פציעה כואבת מאוד. כל יום שמורחים עליך משחות, אתה מרגיש כאילו אתה נשרף מחדש. אתה רואה מדי יום ביום איך אתה מחלים, עושים לך ניתוח נוסף ושותלים לך אור חדש, ואתה רואה איך האור הזה הולך ומתחבר, מגליד והופך לצלקת. ואתה, אני זוכר שנולד הבן שלי דרור אז, הרגשתי שאני מתפתח יחד איתו. הוא התחיל לעמוד על הרגליים או משהו כזה, או התחיל להזיז את הראש או לחייך, גם אני התחלתי לעשות את הדברים האלה. הרגשתי שאני ממש הולך וצומח ביחד. והיום אני כל כך קשור לכל צלקת שנמצאת על גופי, שאני לא מוכן לוותר עליה, כיוון שאני ממש חשתי איך אני מגדל את הבשר מחדש, ומצליח לעמוד על הרגליים מחדש. התקופה הזו, האמת היא שמלבד הפצוע שחש את כל הכאבים והסבל, ישנם אנשים שהם כמו מלאכי שרת לגבי הפצועים, וזה האחיות והרופאים. היה ביניהם רופא קרוב שטיפל בך? דוקטור קפלן. זה רופא שהיה עובר במחלקה, הוא היה ממש כמו מלאך. התביישנו להתלונן לפניו. הוא היה מרגיע כל כך,
וגם ברגעים הקשים ביותר, לצערי הוא לא בארץ עכשיו, אבל זה היה, זאת הייתה הדמות ועובר במחלקה, כולנו רצינו שהוא יעבור לידינו, יאמר מילה אחת טובה. הוא היה מנהיג ורופא. דוקטור קפלן נמצא, כפי שאתה אמרת, בשעות אלה באנגליה, בכל אופן בעזרת אמצעי התקשורת וכתבנו חגי פינסקר בלונדון, אפשרנו להביא את דוקטור קפלן לכאן לאולפן. אבי קהלני, האם אתה זוכר האות הזה? זה אומר משהו לך? קרוב לוודאי. אבל אם לא, יש עוד סימן שייתכן תזכור. זו התמונה שאתה עשית מנחושת בבית חולים בבאר שבע. אני מאוד שמח שיש לי ההזדמנות הזו לדבר אליך, לחדש את הקשר שהיה לנו. זה קרה בבית חולים באר שבע במשך המלחמת ששת הימים, שקיבלתי קריאה לחדר מיון, ושם מצאתי מספר קביעות, ביניהם אותך. קיבלת קביעה, בטח אתה זוכר, יותר משטח, מחצי שטח הגוף שלך. ורוב מזה היה עמוק. ואתה הרגשת מה זאת אומרת. היה לך ניתוחים על גבי ניתוחים. טיפולים, השתלת עור, אינפוזיות, וכל הכאבים שהולכים איתם. במשך החודשים אנחנו הכרנו אחד את השני די טוב. והיה לנו הזדמנות לדעת איזה מין בן אדם אתה. שאתה, היה לך כוח רצון בלתי רגיל. משך כל הכאבים, משך כל הסבל, אתה שרת, במיוחד בתוך האמבטיות. אתה זוכר אותם? שמענו איך גמרת את הריפוי וחזרת לצבא, לשירות מלא. אני שולח לך דרישת שלום חמה ממני וממשפחתי, ואני רק רוצה להגיד לך כל הכבוד. נדמה לי שזה מרגש לך גם עכשיו, הזיכרונות האלה, אביגדור. כן. נפטר לפני כמה שנים, הייתי צריך להספיד אותו. זה אופייני איך שעם הפציעה הקשה מתגבר, וההפך, זה נותן לו דחף להמשך. אגב, גם היום מקבל קביעות, מחאות כפולות כאלה ואחרות, והוא רעת והמשיך כזה. היום זה מהאנשים, אז היה מהמצרים, אבל היום זה מהיהודים. לפעמים יותר, אבל הגומות, לא פציעה ולא שום דבר, נשארו כמו שהם. מכל מקום, לאחר מלחמת ששת הימים, אתה מקבל לאות ולתעודה את עיטור המופת ב-5 ביוני 1967, פקד סגן אביגדור קהלני על פלוגת טנקים במהלך הלחימה על מערכי חאן יונס, רפיח, שייח זואד ואת ג'ירדי, הסתיים בראש פלוגתו כאשר נפגע הטנק שלו פגיעה ישירה, החליף טנק והמשיך בלחימה. בהמשך הקרב על מערך אל ג'ירדי נפגע ונפצע אנושות. על מעשה זה הוענק לו עיטור המופת. רב אלוף דוד אלעזר, ראש המטה הכללי. דלי, איך קיבלת את זה שהוא אחרי כל זה עוד חוזר לשריון? כשהוא אמר לי, אחרי שהוא נפצע והוא כבר היה כמה חודשים בבית, הוא נרשם לקורס צניחה. אז הבנתי שאני נשואה למישהו שהוא משוגע. כי לי, אחרי פציעה כזו, הוא הולך לי לעשות קורס צניחה מאוד קשה, ואחרי זה עוד חזר לטנקים, זה בכלל... דיברת איתו, שוחחת, אמרת משהו? אמרתי לו שזה מעשה טירוף, אבל אי אפשר לשכנע אותו, הוא מחליט משהו, אז זהו. יוסי בן חנן. אני רוצה לומר ש...
הרבה מאוד אנשים לא מבינים, אולי עכשיו במרחק הזמן אני מבין את זה יותר טוב, איזו השפעה אדירה הייתה לשני האנשים במלחמת ששת הימים על התפתחות רוח הלחימה והנחישות של אנשים שבאה לידי ביטוי 6 שנים יותר מאוחר. שני האנשים האלה... יום כיפור אתה מתכוון. כן. שני האנשים האלה זה נתקה ניר ואביגדור קהלני. שניהם היו בבית חולים באר שבע, שניהם פצועים מאוד קשה, שניהם עוברים סבל לא יתואר, שרק מקצתו שמענו בתוכנית ההיא מלפני שנים. והשאר בספר חשופים בשריה. ושניהם, שניהם בצורה שאותי הדהימה אז בשנים ההם, יצאו מתוך התופת הזאת כמו הפניקס הזה, שיוצא, אוף החול שיוצא מתוך התופת וחי מחדש ומרחף מחדש, ואחרי כן עברו 6 שנים, והסיפור ידוע, קודם ההתשה ואחרי כן מלחמת יום כיפור, והדור החדש של פצועי שריון מוצא את עצמו בבתי חולים. אני יכול רק להגיד לך שאני שכבתי בבית חולים רמב"ם, ועברתי הרבה פחות ממה שעברו שני החברים האלה שלי, אבל היו לי את הלבטים שלי, ואם אני אחזור לשירות ולא אחזור לשירות, ואיך אני אצא מזה ומה. ושני הלפידים האלה, קהלני ונת כניר, היו מונחים לי בראש, ואני אמרתי, אני לא יכול להרשות לעצמי להיכנע פה לנסיבות הפציעה, ולא לצאת חזרה ולעשות את כל מה שצריך. ואותו דבר אמר לי חברי הטוב, עודד ארז, זיכרונו לברכה, שנפצע ונשרף. הוא אמר לי, אני כמו קהלני, אצא מזה ואני אחזור חזרה לשירות ולפעילות קרבית. והוא יצא מזה, מעניין הפציעה. יום כיפור נפצע, כן. כן, הוא היה מגד שהחליף אותי בגדוד. הוא יצא מהפציעה האיומה הזאת, הוא היה שרוף גם כן, מעל ל-50%, שכב ברמב"ם. יצא, נלחם בציפורניים לחזור לשירות קרבי, ולאסוננו הוא נהרג בתאונה באימונים לאחר מכן. בדינים וחשבונות של מלחמת יום הכיפורים, אומר בין השאר אלוף פיקוד הצפון, דאז יצחק חופי, אחד המפקדים בשדה הציל את מדינת ישראל. הטנקים נכנסו לקרב כידונים, כי הטווחים היו קרובים. אחד מקציני השריון הבכירים דיבר זמן רב על יחסי הכוחות ברמה, אך קולו לא היה קול הפיקוד כולו. אם כי סגן הרמטכ"ל, אלוף ישראל טל, קבע כי לדעה של אותו מפקד, שריונאי ותיק, יש להתייחס במלוא הערכה. וכששאלו את אותו מפקד מניין הביטחון הזה, השיב, תחושת מפקדים. תת אלוף יאנוש, אביגדור גל, אתה היית מפקד חטיבה 7, אז המפקד שקהלני היה מגד אצלך, כן. נדמה לי שהיה זה בראש השנה כשצלצלת לאביגדור. כן, אני חושב שזה היה בראש השנה, והוא עמד על הגג. לשם מה? עמד על הגג. חנם על הגג. רעפים על הגג. בגדוד שלי אני היחידי שהיה והשתתף במלחמה הקודמת, וידעתי מה זאת מלחמה. עכשיו, אתה מרגיש את עצמך בטוח, ברגע שאתה חלק מהמערכת, אתה לא זר לה, אתה מכיר את האויב, אתה מכיר את הגזרה, אתה מכיר את הטנק שלך, אתה מכיר את האנשים שלך. היה לי גדוד שגמר אימונים, גדוד של אריות. וזה לזכות האנשים שלי. היו אנשים משופשפים, וכשעלינו למעלה רמת הגולן, ידעתי שאם עם חבורה כזו אני אקלע למלחמה, היא תעבור עליי המלחמה הזו בצורה טובה, זאת אומרת, מבחינת התוצאות שלה. מה מדהים שלך? אביגדור קהלני, מי השלישייה שעל ידך? אלה צוות הטנק שלי במלחמה. גדעון, טנק השאר, קיליון תתחן ויובל הנהג. לצוות הזה שייך גם גידי פלד, קצין המבצעים, שהיה שייך לצוות הטנק. לפני המלחמה, כמה ימים, הלכתי לבדוק את הטנק שלי, עליתי עליו, בדקתי את המערכות ונסענו קצת וזה. הכרתי קצת עם מי יש לי עסק, ובמלחמה, נכנסנו למלחמה ביחד. והאנשים האלה עברו אותי את החוויות הקשות ביותר של המלחמה. ואני חושב שאנחנו חווים אחד לשני את החיים, כיוון שכל פעולה של כל אחד מהם שנעשתה, במידה והיא הייתה נעשית יותר לאט או פחות טוב,
הייתה יכולה לעלות לנו, לכולנו בחיים.